לדרך המוצא הקל. לא מיינסטרים, למה שבטוח יעבוד, למה לא? זה עובד בשביל ביבי, פעם אחר פעם. אותה שטות, אותה מבטחות, אבל למה לא? אם רציתי, הייתי מספר את כל הפרטים. אני בדור שאת רוצה לדעת. אבל אני נמנע. את קורסת, אני נכנע. ולכן עכשיו הפנים, אני בתוך משבר. אז אל תגידי. חברים, מוזיקאי ענק, אם לא ראיתם אותו בהופעות של גדולים כמו שלום חנוך, אז כנראה שפספסתם. אגדת מוזיקה בישראל, קבלו קצת משה לוי לאוזניים.